אתם מפסידים מלא לקוחות ומחירות אם אתם לא משתמשים בשיטת הפרסום והשיווק הזאת. זאת הפרסומת הכי גאונית, אבל גם הכי כואבת שנעשתה אי פעם. אגב, אני יובל, שחקן ומשפיען עם קהילות של מאות אלפי עוקבים, ואני עזרתי לעשרות בעלי עסקים לגדול ברשתות בעוצמה, אז תעקבו אחריי. זו הייתה הפרסומת האחרונה של עסק משפחתי שנמצא על סף פשיטת רגל. הם השקיעו את $1 האחרון שלהם בפרסומת הזאת, וקיוו שזאת תהיה ההצלה שלהם, אבל זה לא קרה. אף אחד לא קנה, הם נשארו בלי כלום, אבל אז איש השיווק שלהם, שראה את הכאב שלהם בעיניים, הבין שאין מה להפסיד והוא עשה את הדבר הבא. הוא העלה שוב את אותה הפרסומת, אבל עם שינוי אחד קטן, שערה. שערה דקיקה שנראית כאילו היא דבוקה למסך של הצופה. כל מי שראה את הפרסומת ניסה להוריד אותה עם האצבע, ושנייה אחרי זה הבין שזה חלק מהפרסומת. זה היה כל כך מבריק, שכל מי שראה את זה שלח את זה לחברים שלו, והסרטון התפוצץ, מיליוני צפיות, מאות אלפי שיתופים, וזה הפך לטרנד בטיקטוק. והעסק המשפחתי הפך להצלחה מטורפת כמעט בן לילה. חברים, לא צריך תקציבי ענק כדי להצליח, צריך לפעמים רק רעיון אחד גאוני. אם גם אתם רוצים רעיונות קריאטיביים שימנפו את העסק שלכם, הכנתי לכם מדריך מיוחד שיעזור לכם לחשוב מחוץ לקופסה. אגב, הסיפור על הפרסומת לא באמת קרה, אבל שמתם לב איך נשאבתם לתוכו? לזה קוראים סטורי טלינג, אבל זה כבר לסרטון אחר. כדי לקבל את המדריך לחצו על הלייק וכתבו בתגובות את המילה פרסום.